שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נראה תנאי הכרחי ומספיק להקטנת קבוצה פורסת נתונה למרחב וקטורי. אז בואו נצא לדרך. תחילה בואו ניזכר. מרחב נוצר סופית אם הוא נפרס על ידי קבוצה סופית. ראינו, R2 נוצר סופית, R3 נוצר סופית, כנראה באותו אופן גם RN נוצר סופית, ואנחנו עוד נכיר הרבה מאוד מרחבים שנוצרים סופית. בהינתן מרחב וקטורי v הנוצר סופית, אנחנו נרצה למצוא עבורו קבוצה פורסת. לכל מרחב וקטורי יש הרבה קבוצות פורסות ובגדלים שונים. ולכן אנחנו נשאף למצוא קבוצה פורסת קטנה ביותר. למשל, ראינו שלמרחב r2 יש קבוצה פורסת עם שני וקטורים או חמישה וקטורים, אבל אין קבוצה פורסת עם וקטור אחד בלבד. זאת אומרת, בהינתן R2, נשאף למצוא קבוצה פורסת עם שני וקטורים. זה הכי קטן שאפשר. אי אפשר פחות מזה ואין צורך ביותר מזה. ולכן, כשמוצאים קבוצה פורסת, צריך לבדוק האם אפשר להקטין אותה, או שזה הכי קטן שיש, או שיש איזשהו, איזושהי דרך להקטין את הקבוצה הזאת. וזה מה שאנחנו נעשה בשיעור הזה. איך נדע אם קבוצה פורסת שמצאנו היא באמת הקטנה ביותר? אז עכשיו המשפט הבא ייתן לנו תשובה איך עושים את זה. והנה המשפט. יש לי v מרחב וקטורים מעל לשדה f, ויש לי v1, vk ו-w וקטורים ב-v. שימו לב, יש פה k ועוד אחד וקטורים ב-v. עכשיו, הספן של v1, vk עם w שווה לספן של v1 וk בלי w, כלומר הספנים נשמרו, הקבוצה קטנה. אם ורק אם, w הוא צירוף לינארי של v1 עד vk. כלומר, שימו לב שוב מה אומר המשפט. ניתן להשמיט וקטור מקבוצה פורסת מבלי לשנות את המרחב הנפרס, הנה קבוצה פורסת, השמטנו את w, כי פה הוא איננו, אבל לא שינינו את המרחב הנפרס, לכן הספן, אם w שווה לספן בלי w, מתי אפשר לעשות את זה? אם ורק אם. הוקטור w הזה הוא צירוף לינארי של הוקטורים שנותרו בקבוצה. כלומר, עלינו, אפשר להשמיט רק וקטור אחד, וזה בתנאי שזהידו אותו. כמובן, פה הוא מאוד בולט, קראתי לו W עם שם אחר, ניקמתי אותו בסוף, מאוד קל לאתר. אבל רוצים להקטין, צריך לזהות מישהו שהוא צירוף לינארי של האחרים, ואותו ניתן יהיה להשמיט. אז לצורך ההוכחה, אנחנו נזכר במשפט שכבר ראינו ובמסקנות שלו, כי אנחנו נשתמש בזה בשביל ההוכחה שלנו. אז בואו נזכר במשפט. המשפט אומר שאם v הוא מרחב וקטורי מעל f ו-s שזה v1 עד vk קבוצה של k וקטורים ב-v, אזי, זכרו, ספן s הוא תמיד תת מרחב של v, s מוכלת בספן s, ואם w הוא תת מרחב של v, כך ש-S מוכלת ב-w, אז גם ספן s מוכל ב-w. אם הקבוצה בפנים, גם הספן של הקבוצה בפנים. ומה אנחנו רוצים להשתמש כאן? מה נובע מהמשפט הזה שנשתמש בהוכחה שלנו? שאם w שייך ל-s, אז אוטומטית הוא נמצא בספן. כלומר, אם אני רוצה להראות אם יש לי וקטור שאני כבר רואה שהוא בקבוצה הפורסת, אני לא מוטרדת, הוא נמצא גם במרחב הנפרס. ואני גם יודעת שאם אני רוצה להראות שספן s מוכל ב-W, כלומר שתת מרחב מוכל בתת מרחב אחר, מספיק לפי מסקנה 3 להראות ש-S מוכלת ב-W, כי אם s בפנים, מסקנה 3 אוטומטית מבטיחה לי שגם הספן בפנים, אני לא צריכה להיות מוטרדת מזה. תראי לי ש-S בפנים ואת מסודרת, וזה מה שאנחנו נעשה, אנחנו תמיד נראה שהקבוצה בפנים ואוטומטית נרוויח את הספן. עכשיו נתחיל בהוכחה. כיוון ראשון, אני יודעת שהספן של V1 VK עם W שווה לספן של V1 עד VK, זה הנתון שלי, אנחנו רוצים להוכיח ש-W הוא צירוף לינארי של V1 עד VK. אז מהנתון הזה שהספנים שווים, זה אומר בפרט שספן v1 vk w מוכל בספן של v1 vk, הם שווים, אז בטח אגף שמאל מוכל באגף ימין. רגע, אבל זה בדיוק אומר ש-w שנמצא בקבוצה הפורסת מוכל בספן, w שייך, זה וקטור בודד, הוא לא מוכל, הוא שייך, w שייך לספן של v1 עד vk. והמשמעות של הדבר הזה לפי הגדרת ספן היא ש-W הוא צירוף ליניארי של הוקטורים בקבוצה הפורסת של V1 עד VK. וזהו, זה בדיוק מה שהיה צריך להראות, ש-W צירוף ליניארי של V1 עד VK. עכשיו נעבור לכיוון השני. אני יודעת ש-W צירוף ליניארי של V1 עד VK, ואני רוצה להוכיח שהספן של V1 VK עם W שווה לספן של V1 עד VK. ללא דעבל. איך אנחנו נוכיח את זה? אנחנו נוכיח על ידי החלה כפולה. לא לשכוח שאנחנו עובדים כרגע מעל שדות אינסופיים, בכל תת מרחב יש אינסוף וקטורים, לכן הדרך להראות שיש לי אינסוף וקטורים כאן ואינסוף וקטורים כאן והקבוצות שוות, היא על ידי החלה כפולה. מה זה אומר? איך אנחנו משיגים את השוויון הזה? אנחנו מראים שאגף ימין מוכל באגף שמאל, אחרי זה אנחנו מראים שאגף שמאל מוכל באגף ימין, ומהחלה כפולה אנחנו מקבלים שוויון. אז בואו נתחיל. לפי מסקנה 2, מספיק להראות החלה של קבוצה פורסת. אני לא צריכה להראות שכל תת מרחב מוכל בתת מרחב, אלא קבוצה פורסת של תת מרחב אחד מוכל הפורס... במרחב השני. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, רק להראות הכלה של קבוצה פורסת. אז נתחיל מהכיוון הזה. אם רוצים להראות שהספן של v1 vk מוכל בספן של v1 vkw, מספיק להראות שv1vk שייכים לספן של v1vkw. ולמה זה נכון? כי v1vk הם חלק מהקבוצה הפורסת, של ספן v1 vkw. הוקטורים האלה נמצאים פה. אם הם חלק מהקבוצה, הם אוטומטית שייכים לספן. ואם הם שייכים לספן, אז מסקנה שלוש אומרת, שכל, אם אלה שייכים, הספן מוכל בספן השני. עכשיו אנחנו מראים את הכיוון השני. אני צריכה להראות שהספן של k אלה עם w מוכל בספן הזה. בשביל להראות את זה, אני צריכה להראות ש v W שייכים לספן v 1 VK. אז כמובן ש v VK זה לא בעיה, הם חלק מהקבוצה הפורסת, הנה הם פה. אם הם בקבוצה הפורסת הם אוטומטית בספן. נשאר לי רק w, כי הוא לא נמצא שם. אבל רגע, w הוא צירוף לינארי של v1 עד vk, זה הנתון שלנו. ולכן גם הוא שייך לספן. וזהו, הראתי את כל הקבוצה, ולכן הראתי שהספן של v1 vk עם w מוכל בספן של v1 עד vk. וזהו, סיימנו להוכיח את המשפט. בשיעור הבא אנחנו נראה דוגמאות איך משתמשים במשפט בשביל להקטיב קבוצה פורסת נתונה. תודה רבה לכם.